במהלך המסלול עובר הלוחם הכשרות והתמחויות שונות. קורס קרב המגע נועד להכשיר את הלוחם בקרבות פנים מול פנים. לוחמי הסיירת נוטלים חלק פעיל בטיפול במקרים של פיגועי מיקוח ברחבי המדינה. קורס זה מהווה חלק מרכזי בהכשרת הלוחם. במהלך המסלול ניצב הלוחם בפני אתגרים פיזיים ומנטליים, ביניהם מסעות ארוכים וניווטים שמטרתם בדיקת גבולות היכולת, התבצעות בשטח ואמונה, האמונה בעצמך. בקורס הסיור נלמדים עקרונות הסיור, הניווט, הלחימה ברכבי שטח והפעלת אמצעי תצפית מהמתקדמים בעולם. בתום הקורס מוכשר הלוחם כסייר. לוחמי הסיירת עוברים קורס צניחה, המכשיר את הלוחם לצניחה אל מעבר לקווי האויב, בשעת הצורך.